שלום לכולם. שמי אבי רונן ואני מנכ"ל עמותת בשער, קהילה אקדמית למען החברה בישראל. הכנס הזה הוא שיתוף פעולה של בשער, המכון הישראלי לדמוקרטיה ומוסד שמואל נאמן למחקרי מדיניות לאומית מהטכניון. כפי שוודאי ראיתם במודעה ובהזמנות שקיבלתם, רשימת הדוברים ארוכה, וזאת על מנת שנוכל להאזין למגוון של דעות ומחשבות של האנשים. להזמין לבמה את ראשון המברכים, פרופסור חנוך גוטפרוינד, לשעבר נשיא האוניברסיטה העברית והיושב ראש היוצא של עמותת בשער. בבקשה חנוך. שלום. היות ויש כל כך הרבה דוברים, אני אומר דברים קצרים. עמותת בשער קיימת 19 שנה, כמעט 20. היושב ראש הראשון שלה היה זאב תדמור, אני החלפתי אותו, אני כיהנתי בתפקיד הזה 11 שנים, חשבתי שאין טעם שאני ארוץ לקדנציה נוספת של 11 שנים, במיוחד כשנמצאה מחליפה כל כך ראויה שהסכימה לקחת את הנושא הזה על כתפיה, חגית מסר ירון, ואני שמח מאוד. עכשיו, אילולי הייתה קיימת בשער בשנים האלה, היינו צריכים להמציא אותה עכשיו. ואני אומר את זה על בשער, ואני אומר את זה על גופים דומים כמו בשער, בוודאי אפשר לומר את זה על המכון לדמוקרטיה. בשער לקחה על עצמה, כשהיא הוקמה, באיזשהו מנשר הקמה, חזון הקמה, לקחה על עצמה לבטא, להגן על כמה עקרונות מאוד בסיסיים של חברה דמוקרטית, והיא גם לקחה על עצמה לנקוט עמדות בציבור על תפקידה של מערכת השכלה גבוהה בחברה דמוקרטית, על העקרונות שצריכים להנחות אותה, על מה זה חופש אקדמי, על מה האחריות החברתית של מערכות כאלה, וגם על מערכות חברתיות בכלל. ובכל פעם שחשבנו שהמערכות האלה הן מאוימות, או כשיש ספק לגבי הדברים האלה, נקטנו עמדה, לפעמים קיימנו מפגשים, פרסמנו מחאות, פרסמנו גילויי דעת בעיתון. בשלב מסוים ב-2004 הקמנו את הפורום הזה שנקרא המפגשים פורום ההשכלה הגבוהה. התחלנו אותו אז כי רצינו ליצור איזושהי מסגרת של הידברות בין מכללות ואוניברסיטאות, אבל מהר מאוד זה התפרס על כל התחומים שנוגעים למערכת ההשכלה הגבוהה. עכשיו, מדוע אמרתי שלולי הייתה קיימת בשער היינו צריכים להמציא אותה? מפני שישנה, אנחנו עדים בשנים האחרונות, בתקופה האחרונה, לאיזשהו אבלנש, לאיזשהו מתקפה חקיקתית, והמילה חקיקה פה היא תהיה גם הנושא המרכזי בדיון היום, אני מניח בשני המושבים, איזושהי התקפה חקיקתית על כל העקרונות שבשמם בשער קמה. קיימנו, אמרנו, כבר 38 מפגשים כאלה, זה הגדול מכולם. הגדול מכולם, מפני שהצטברו נושאים שהם באמת נוגעים לאושיות המערכת שאנחנו מדברים עליה, ואני לא רוצה לפרט, כי על זה ידברו בדברי ההקדמה שלהם, מה שנוגע להיום, ידברו יושבי ראש שני המושבים, אבל יש פה ניסיון לקבוע שורה שלמה של דברים בחקיקה. אתמול שמעתי פעם ראשונה
שישנה יוזמת חקיקה שעל פי חוק אוניברסיטת אריאל או תתחייב או תסכים או תקים פקולטה לרפואה. אז אפשר לדבר על כך אם איזושהי אוניברסיטה צריכה להקים פקולטה לרפואה או פקולטה למשפטים, אבל שחקיקה תקבע, שאלה כזאת, זה פשוט דבר שמעבר לכל דמיון, וכבר היו דברים, כל פעם חשבנו שקורים דברים שהם מעבר לכל דמיון. אז אני אסיים בזה. אני רוצה להודות לכולכם שבאתם. אני מתאר לעצמי שיהיה פה דיון מעניין. אני מתאר לעצמי ומקווה שדעות שונות תיוצגנה בו. אני, איפה חגית? חגית יושבת שם. אני שוב מודה לחגית ומברך אותה על זה שהיא הסכימה לעשות את זה. אני מודה לכולכם שבאתם. תודה רבה. אני מבקש מהמברך השני, את יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, ואם גם עוסקים בלשעבר, עם חבר הכנסת לשעבר. טוב, אחר הצהריים טובים, אז ברכות לשותפים שלנו גם בשער וגם במוסד שמואל נאמן. אני מצטרף לדברים שלך, גם ביחס לבשער וגם ביחס למכון, שלא אני הקמתי אותו, אבל אם היו אומרים לי, המכון קם בשנת 92, אם היו אומרים לי אז להקים מכון שמשפיע על מדיניות, לא חושב שהייתי בוחר את הדמוקרטיה בתור הדבר שהכי נדרש אז, גם לחזק אותו וגם להגן עליו. היום אני מניח שלא מעט רואים את זה קצת אחרת. אנחנו מאמינים בלב שלם בנחיצות של המשימה והיכולת לסייע בגיבוש מדיניות, גיבוש חקיקה, להשפיע, להזריק לתוך השיח, לעתים קצת שיקול דעת, עובדות, פרספקטיבה. היכולת הזאת, אין לאף אחד מאיתנו מונופול ויכולת להשפיע לבד, ולכן אני מאמין גדול מאוד בשיתופי הפעולה. ודאי כשמדובר במקרים או הצעות קיצוניות, ואז לעתים כששומעים איזשהו קול שהוא די ברור מנושא מסוים, אז לרוב הניסיון שלנו בהתמודדות עם יוזמות כאלה ואחרות בשנים האחרונות, רובן הגדול מושעה, יורד מסדר היום, אם מדובר לרוב ברעיונות מופרכים, ומה שגורם לתהליכי הבלימה האלה זה דברים מהסוג הזה. אז לא, אז יש לזה חשיבות גדולה מאוד, ואני באמת שמח על כך, וככל שזה תלוי בי ובנו, החברים שלי למכון, השותפים שלי לדרך, אנחנו מאוד פתוחים ליוזמות מהסוג הזה. מבחינת המהות, למה חשוב הדיון היום? בעצם יש שלושה, בסוגיה הספציפית שאנחנו דנים בה, בעצם היא מקפלת לתוכה שלוש סוגיות. אחת, מדיניות מל"ג ביחס להשכלה של, להרחבת שערי ההשכלה הגבוהה בפני הקהילה החרדית. מה המדיניות מל"ג הנכונה? יש עכשיו דיון בבג"ץ, בג"ץ מצד אחד, בג"ץ מצד שני, ויש דיון מהותי שאני מקווה שאנחנו נוכל לתרום לו. הסוגיה השנייה היא החוק שמקודם עכשיו בכנסת, שאתה התייחסת לחוק אחר, אבל יש גם חוק בסוגיה הזאת שקובע קביעות מאוד ספציפיות, כל מוסד יוכל בעצם לקיים הפרדה, חוק שיש בו גם בעיה מבחינת המהות, אבל עוד יותר מזה, ואני לגמרי מצטרף לדברים שלך, פרופסור גוטפרוינד, יש בו פגיעה קשה, חסרת תקדים, בעצמאות של מל"ג, של ות"ת, בכל הדרך שבה מנוהלת ההשכלה הגבוהה מאז שנות ה-50 במדינת ישראל, מאז שנחקק חוק המל"ג, שבעצם עזר ליצור את הפלא הזה של מערכת ההשכלה, הפלא של מערכת ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל, שיצר לנו מוסדות שהם באמת מנותקים מהפוליטיקה, עצמאים, מקצועיים, מובילים, עם מעמד עולמי. ובמובן הזה אני חושב, אני מקווה שיצא מכאן קול אחיד, שכל חקיקה מהסוג הזה שמכתיבה מדיניות למל"ג היא חקיקה פסולה, שצריך להסיר אותה מסדר היום. זאת אומרת, כאן הדיון לא צריך להיות על הניואנסים, אלא על עצם העיקרון. זו לפחות דעתי, ואני מניח שאני משקף דעה של רבים. והנושא השלישי
שהוא ברקע, אבל הוא מאוד מאוד משמעותי. בעצם אנחנו מדברים על שילוב, הנושא הספציפי הוא שילוב חרדים באקדמיה. הנושא הרחב יותר הוא איך, מה המודלים לשילוב הקהילה החרדית בפרהסיה. ומתחילים לדבר בסוגיה של חרדים באקדמיה. אני עסקתי, כפי שחלקכם יודעים, לא מעט בשילוב של חרדים בצבא, והדיונים האלה מזינים אחד את השני. הבוקר אמר הרב שלמה אבינר, אם מדובר ביחידות מעורבות, עדיף לא להתגייס בכלל. זה אותו דיון. והוא דיון בעל השלכות נרחבות עכשיו, גם על צה"ל, גם על המרחב הציבורי, גם על מערכת התחבורה, עוד מעט הוא יגיע לשירות הציבורי שלנו, שאלות של הפקידות, איך נראים מקומות שאנחנו חולקים אותם ביחד, בתי חולים, קופות חולים, לכן יש כאן, יש השלכות רחבות בקהילה שהיא הופכת ליותר ויותר משמעותית, עם וקטור דמוגרפי משמעותי מאוד, ברור שחלק מרכזי, 11% מהאוכלוסייה, לא אחזור על הנתונים, כ-60% מהחרדים פחות מגיל 14 או 16, הם מהווים כ-30% מהכיתות א', ודאי היהודים, זאת אומרת, יש כאן מרכיב משמעותי במדינת ישראל, ושם מדברים, אוקיי, זה רק 4% מהתלמידים בהשכלה גבוהה, שזה דרך אגב המון ביחס לחרדים, וזה שינוי מבורך, אבל מהר מאוד אנחנו נגיע למספרים אחרים, ואנחנו דנים בשאלות העקרוניות. אז זה היה את הרב אבינר, אני אחלוק חוויה אחת שלי, כשאני סיירתי בגדודי נחל חרדי בזמנו, ואתה מראיין אחד-אחד, אתה מגלה שלא מעט, בכלל דתיים לאומיים או חרדלים, שאומרים, וואלה, יצרו כאן מסגרת נפרדת ל... אז מצוין, אז הנה, יש לי כאן הזדמנות גם להיכנס למסגרת, אז זה יכול להתרחב גם להפרדה של קבוצות אחרות, וגם הפרדה במקומות אחרים, וגם לאפשר לאחרים שאינם חרדים לבקש את ההפרדה הזאת. זה דרך אגב מופיע גם בהצעת החוק שעכשיו מקודמת בכנסת. לכן יש כאן שאלות עקרוניות מאוד משמעותיות, וכדי לסיים, אנחנו גם במכון, דרך אגב, התשובה, אם אני חוזר לעניין המהותי, אמרנו את עניין החקיקה, אני מקווה שנסכים כולנו שצריך לבלום, העניין העקרוני, נסכים כולנו שיש פה משהו כבד שהעתיד של כולנו, של המדינה והקולקטיב והפרהסיה שלנו, תלויים בו. אם אני חוזר עכשיו ומסכם, בעניין המהותי, כאן זה כבר הרבה יותר מורכב. גם, אני חייב להגיד, גם בתוך המכון אצלנו יש כמה קולות וכמה דברים, אפילו בתוכי יש כמה קולות. אני לפעמים חושב ככה, לפעמים אחרת, זה כאילו כשזה מגיע לשלב של הפוליסי ולשלב הפרקטי, אז זה כבר ברור שיש תכלית ראויה שרוצים לשלב ולאפשר לחרדים לרכוש מיומנויות ולהצטרף לתעסוקה, ואנחנו רואים את המספרים ואת הגידול, ומצד שני אנחנו רוצים לשמור על עקרון השוויון, ודאי באקדמיה, ודאי מדובר גם בתעסוקת מרצות וגם בסביבה האקדמית. אבל, ולכן הייתי, ובזה אני אסיים, מציע שני עקרונות שאני חושב שעליהם לפחות צריך לעמוד. אחד, גם אם מאפשרים הסדר ייחודי כמו שהמל"ג עכשיו אפשר, ויש סימני שאלה על הדברים האלה, לפחות בעיניים משמעותיים, גם אם מאפשרים, זה צריך להיות הסדר זמני, כי אנחנו נמצאים בתקופה שמאפשרת איזושהי תקופת מעבר, ולכן עקרון הזמניות. באותו דבר, אני החלתי את העיקרון הזה גם כשאני הצעתי חוק גיוס אלטרנטיבי, גם דיברנו על, היה דגש על הסדר המעבר ותקופת הקבע. בינתיים הסדר המעבר אנחנו עוברים אחורה ולא קדימה, אבל לפחות, אבל יש מה שאפשר להתיר בתקופת מעבר, לא נכון אם אנחנו מדברים עליו כעיקרון של קבע, לכן נכון לדבר על תקופת מעבר לטעמי. והעיקרון השני, שגם אם אנחנו בוחרים בשוליים לאפשר משהו, המדיניות צריכה לבוא, שמתמרצת במובן הכספי, גם תמריצים כספיים ואחרים, גם כלפי המוסדות וגם כלפי הפרטים, צריכה לתמרץ את העיקרון המשותף עד כמה שניתן, ולא את את ההפרדה. אז אלה שני עקרונות מדיניות שאני חושב שהיה נכון לדחוף, אבל אני מניח שנשמע עוד כמה דעות, ואני מקווה שלפחות בעניין של העיקרון של החקיקה המתערבת והגסה שפוגעת בעצם העיקרון של עצמאות ההשכלה, כאן אני מקווה שבנושא הזה נשמע פחות דעות ויותר קונסנזוס. אז תודה רבה, ואני מאחל לכולנו דיון פורה.
כולכם ודאי ערים מהשותף השלישי לכנס מוסד שמואל נאמן, ואני מבקש מפרופסור זאב תדמור, יושב ראש מוסד שמואל נאמן, לבוא ולברך, ולשעבר נשיא הטכניון. זאב. אני בעצם מחליף את פרופסור משה סידי, שהוא יושב ראש, שהוא מנכ"ל מוסד נאמן, שאמור היה לברך. יוחנן, המעבר, תקופת המעבר, אם מסתכלים על דמוגרפיה, היא תתהפך, כי בסוף תהיה הפרדה לחילונים, כדי שיוכלו להיכנס לאוניברסיטאות. אז המעבר הזה הוא ארוך מאוד. קודם כל אני רוצה לברך את חגית מסר ירון, שקיבלה על עצמה את התפקיד להוביל את המוצד הזה, שהקמנו אותו לפני כ-19 שנה, יחד עם חנוך, אגב חנוך ואחרים, איזה חצי תריסר אנשים. חנוך הציע את השם בשער, זה היה הרעיון שלך, כאשר הרעיון היה שאנחנו נהיה ארגון שעומד בשער ומתריע על דברים לא טובים שקורים במדינה. וכבר אז היו דברים לא טובים, היום יש קצת יותר. אז אני רוצה להודות לך, על תקופת שירותך הארוך. אני חושב שהיית יותר זמן ממני אפילו. היית אחד, אני חושב, אני הייתי 9 שנים, אבל עשית עבודה נהדרת, וכל חברי בשער וכל האחרים צריכים להודות לך. וכאמור, ברכות חמות לחגית. עכשיו, כשהקמנו את עמותת, אני גם רוצה לברך על השיתוף פעולה הזה עם מכון דמוקרטיה. אני מקווה שזה התחלה, ואני מקווה שנמשיך הלאה, כי יש לנו הרבה דברים משותפים ואינטרסים משותפים בינינו. כשהקמנו את העמותה, חשבנו, היו לנו המון תוכניות על כל מיני נושאים, שמימשנו חלק מהם, בעיקר בנושא חינוך ופעילות בשטח. אבל בשטח הציבורי גם עשינו הרבה מאוד דברים, שחלקם השפיעו, חלקם השפיעו פחות, קשה מאוד לשנות מדיניות לאומית. אבל הנושא הספציפי הזה של הפורום, השכלה גבוהה, הוא נוצר בעקבות שני כנסים בינלאומיים שמוסד נאמן עשה לפני די הרבה שנים, שבהם הזמנו מומחים מכל העולם בנושאי השכלה גבוהה ואוניברסיטאות, והם סיפרו על הניסיון של איך הקימו את מערכת ההשכלה גבוהה בקליפורניה, וששם היה דיבור בין מכללות לאוניברסיטאות, ולא הצליחו להגיע להבנות ולהסדרים, והמכללות המקומיות, עד שהמדינה באה ואמרה להם, אם אתם לא תחליטו מה לעשות, אז אנחנו נכריח אתכם. ואז הגיעו אחד, שתיים להסדר, הסדר שנמשך עד היום הזה, עם פה ושם קצת שינויים, והוא מודל. עכשיו, כשהיו הכנסים האלה, האורחים שלנו, בעיקר מקליפורניה ומברקלי, אמרו לי, למה אין ביניכם שיחה, בין המכללות לאוניברסיטאות? למה אתם נפרדים? תקימו פורום שבו תתחילו לדון בעניינים אמיתיים. הכוונה הייתה בהתחלה לפורום של נשיאים ורקטורים, של מכללות ואוניברסיטאות, שזה לא כל כך הלך, ולאט לאט התפשט לפורום שדן בנושאים שעל סדר היום. הנושא על סדר היום עכשיו זה הנושא שאנחנו דנים בו. נושא חשוב, חיוני, נושא שיכול לפגוע קשה מאוד במערכת ההשכלה הגבוהה ובמיוחד אוניברסיטאות, ועל זה אני אדבר כדובר אחרון שכבר רובכם לא תהיו פה. אז אני אשאיר את הנושא הזה. רק הערה אחת אני רוצה להגיד לפני זה. לנצל את האוניברסיטאות או מערכת ההשכלה הגבוהה לצרכים לאומיים, התחיל תקף בהתחלה, כי כאשר התחילו לחוקק את החוק מועצה להשכלה גבוהה, הרעיון של בן גוריון, שר החינוך דינור שהיה אז, ואחרים היה שהמערכת, אז היו רק אוניברסיטאות, לא הייתה מערכת להשכלה גבוהה, שהאוניברסיטאות צריכות לעמוד לרשות הממשלה כדי למלא את המדיניות שלה. ובן גוריון הציע שהמל"ג יהיה מורכב מראש הממשלה, הרמטכ"ל ושר החינוך. ואז הם יגידו לאוניברסיטאות מה צריך לעשות עכשיו, עכשיו תעשו את זה, עכשיו תפנו לזה ותעשו את זה. זה היו הציונים הכלליים והפרוגרסיביים שבכנסת נלחמו 5 שנים לפחות
כדי לשנות את הדבר הזה, והם טענו שאי אפשר להקים מערכת אוניברסיטאית ברמה גבוהה כשהם לא חופשיים ואין להם אוטונומיה מוחלטת. ואחרי דיונים ממושכים היו אנשים בכל זאת בצד השני שהקשיבו למה שאמרו להם, בסוף הם החליטו שכן זה נכון, כן צריך לתת אוטונומיה שלמה לאוניברסיטאות, וככה נולד סעיף 15 של חוק ההשכלה הגבוהה, שעד היום, עד לאחרונה, די הבטיח את העצמאות של האוניברסיטאות, וצריך לשמור עליו בכל מחיר, כדי שלא ישנו אותו, וכמו שאמרת ואמרו קודם, הדבר הזה לאט לאט נשחק. וזה אחד הנושאים, הנושא חשוב לדיון אצלנו. אז תודה רבה.